על יד ימינך. ונוריד את היד. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. ועכשיו כל ההורים מצטרפים לבקשה יחד עם הגננות, שקדוש ברוך הוא ישמור על כל הילדים המתוקים שלנו, תן להם לגדול בבריאות, בנחת ושמחה. אדוני ישמורך מכל רע. חזק ישמור את נפשך. ועכשיו הכי חזק, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. הייתם מקסימים. נציגי גן איריס רקפת, אלרועי סינגר ואליעזר קפטי, ונציג מחלקת שפע גילי דלויה